אני מזמינה אל הבמה את חווה כץ, את דוד מיאלי ושמואל ברזילי, לספר על ראול ולנברג ממבט אישי. היה טראומה כזה, ולא רצינו לדבר על זה. ורק שלא רצינו גם להכביד על הילדים שלנו. רצינו להיות כמו הצברים, ולהשאיר את הגלות מאחורינו, ולא להתעסק עם זה. אבל יום אחד נכדים ביקרו אצלנו, ואחד הנכדים עבד על עבודת שורשים בשביל בית הספר. ואני שומעת מהחדר השני את בעלי. ואמר שהוא רוצה שילדים מתחת לגיל 16 יחזרו לבודפסט. וויכוח, ומה פתאום, ומי אתה, ראו אותו ושמעו אותו להתווכח, ובסוף אני לא יודעת איך נכנעו לו, והוא השיג שילדים מגיל תחת 16 חזרו לבודפסט. בעלי היה אז 16 וחצי, אבל הוא עשה עבר שהוא מתחת לגיל 16 וחזר. אני מבקשת עכשיו מדוד לספר על חוויית הילדות שלו. טוב. אני באותה תקופה, אני נולדתי ב-1938, בערך עם התחלת מלחמת העולם השנייה. ובגיל איסוף ההונגרים, היהודים ההונגרים, התחיל ב-44, הייתי בן 6. כך שאין לי הרבה זיכרונות מדויקים. אבל אני זוכר שיום אחד אנחנו גרנו באיזשהו רחוב, לא בית מוגן, ובאו ואספו את אבא שלי ושני אחים שלי, היינו ארבע אחים. שני אחים ואבא שלי נלקחו למחנה ולניפוץ בשם ברגן בלזן, ומשם לטרזינסטאד. אני נשארתי עם אמא שלי בבית, ודוד שלי, אח של אמא שלי, קנה לנו תעודות חסות, ועברנו לגור בבית מוגן כזה, בית חסות, זה לא בית מוגן, סליחה. ובהזדמנות מסוימת, הקלגסים של, הוא קורא לזה, צלב החץ, הם באו ואספו אותנו מתוך הבית הזה ולקחו אותנו לאותה צעדה, אבל אמא שלי הסתדרה ואנחנו ברחנו בהם עוד לפני שהגענו למקום האיסור. ותראו לי עוד כמה דברים קטנים. למשל, אמא שלי, מאחר ולא היה מספיק אוכל, אמא שלי שם אותי בשלב מאוחר יותר באיזה בית של נזירות.
ואני בתור ילד נורא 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 פחיתי, ולא רציתי להישאר. ואז אמא שלי לקחה אותי הביתה. כשהיא לקחה אותי הביתה, שכנעה אותי להחזיר אותי לאותו בית, שיש שם מה לאכול. אבל כשהגענו למחרת בבוקר, כבר לא היו שם ילדים. תודה לדוד. אני אומרת, ואני חושבת שזה מתאים לכולנו, שזיכרון מלחמה נצרב במוחו של ילד ולא מרפא כל ימי חייו. ברצוני להעלות כאן את זכרו של ראול ולנברג, חסיד אומות העולם, מזווית ראייה אישית. לאחר שאימי נפטרה בגטו בודפסט, ברחתי מהגטו והתרחקתי ממנו כמו מאש. הייתי נער בן 14, הסתובבתי לבד ברחובותיה המופצצים והמופגזים של העיר הגדולה, חיפשתי אמצעי קיום, בעיקר לינה ומזון. העיר הייתה תחת מצור של הצבא האדום והרב שרר בעיר, גם באוכלוסייה הלא יהודית. בין היתר חיפשתי מחסה בבית הזכוכית של השגרירות השוויצרית בעיר. ובעניין הזה, שהיה תחת ריבונות שוויצרית, היו כמה אלפי צעירים יהודים, בעיקר יחסנים מהתנועות הציוניות ומקורביהם. הצלחתי לחדור לשם מספר פעמים בעזרת בני כיתה שלי מבית הספר שהיו בבניין. תמיד נתפסתי לאחר הרשנה וסולקתי משם. בתחילת חודש דצמבר 1944 פגשתי בבית הזכוכית אישה שהיו לה דרכוני חסות שוודים עבורה ועבור בני משפחתה. האישה הייתה בודדה לאחר שבעלה וילדיה גורשו בצעדת המוות לעבר אוסטריה. היא סיפרה לי שאחד מדרכוני החסות שברשותה הוא על שם בנה שהיה בערך בן גילי. היא הציעה לי לנבות אליה בעזרת דרכון החסות של בנה אל אחד מבתי החסות השוודים שבעיר. הצטרפתי אליה ומצאתי בבניין השוודי את שהיה נחוץ לי לקיומי. באחד הלילות בחודש דצמבר העירו אותנו בצעקות שעלינו לצאת מהבית מיד ולהתרכז בחזית הבניין. היו אלה חיילי צלב החץ הפשיסטים ההונגריים שבאו להוציא אותנו מהבניין ביוזמתו הפרטית של אחד מהקצינים הגבוהים שלהם. שמענו על מעשה כזה מבתים שכנים ומאוד חשש ממנו. היינו אמורים להיות מובלים לדנובה קרובה ולהיזרק לתוכה לאחר ירייה בעורף. בעומדנו לפני הבניין, קופאים מכל, ראינו מכונית נעצרת לידינו, והאיש שיצא ממנו, ממנה, פנה ישירות למפקד המבצע. לאחר דין ודברים ביניהם, החזירו את כולם שוב בצעקות לבניין לדירות שלנו. השם של האיש ולנברג. בהסכם שחתם עם חברת אבני הישראלית מופיעה כתובת דבור הנביאה מהעצמי שם. בסיום הבנייה, כאשר תמיכה הראשית נקבעה לרחוב ולנברג, שאלתי עובדי חברת חילים, מדוע אינם מכנים את הכתובת? נאמר לי, יש להם הרבה עניין מסתדרים עם הכתובת דבור הנביאה, וכן על הנביאה. פניתי לעירייה, הצלחתי למצוא שם פקיד שהיה מוכן לדבר איתי בנושא זה. סיפרתי לו שתוכן של כל החנויות בתחתית הבניין הם בראול ולנברג 32. ושאלתי אותו כיצד ניתן לגרום בחברת חנויות היוצרים לשנות את הכתובת. הוא אמר לי שאינו יכול לעשות הדבר היחידי שהוא כן יכול לעשות זה להתקין שני שלטים קטנים עם שם הרחוב ומספר הבית בפינת הבניין. ואכן, הוא שם את השלטים, וזה כנראה מה שגרם לשינוי הכתובת שלנו. לסיום דבריי, ברצוני לומר לכם שאני שמח ששמו של האיש הזה, שעשה כה רבות להצלת יהודים
בבודפסט, ולבסוף לצערנו לא הצליח להציל את עצמו, ינסה פה על ידי כולנו מדי יום. בשם חווה, דוד ובשמי, אני מודה מאוד לחנה וטובה על שיזמו וארגנו ערב זה, בו יכולנו לשמוע ולהשמיע קצת על מעשיו של ולנברג בימים הקשים היום. תודה. תודה לשמואל. אתה סוגר מעגל, ראול ולנברג הציל אותך ואת משפחתה, והנה אתה דואג, דאגת שכולנו נגור בבית הזה. אז תודה רבה לכם. רק רגע. Thank you.